היי, זה אוסיף, והיום אני אדבר איתך על נושא שהוא מאוד מאוד כואב וקרוב לליבי, וזה בעצם איך להתגבר על האקסיט. אז אם אתה צופה בסרטון הזה, יכול להיות שעברת פרידה לא מזמן, וזה בטוח כואב, אתה בטח מרגיש שהלב שלך מרוסק לרסיסים, ומי אם לא אני יכול להבין את איך שאתה מרגיש, כי אני חוויתי את הדבר הזה המון המון פעמים. אז מה שרוצה לעשות בסרטון הזה זה בעצם להושיט לך את היד ולמשוך אותך מהמקום שבו אתה נמצא למעלה, למקום טוב יותר, למקום בריא יותר, למקום שבו אתה באמת מתגבר על האקסיט. ובעצם הדבר הראשון שאני רואה לנכון לעשות אחרי כל פרידה, ולמה באמת אחרי כל דבר בכם, אבל במיוחד פרידות, זה בעצם הפקת לקחים, ניתוח הסיטואציה. תחשוב לעצמך, מה עושים בצבא? מה עושים בצבא אחרי מבצע צבאי? מה עושים אחרי מלחמה? דבר ראשון, הפקת לקחים וניתוח הסיטואציה, אוקיי? אני יודע שזה לא סקסי לחשוב ככה, אבל זה הדבר הראשון שאתה צריך לעשות, כי תראה, לא משנה מה היה במערכת יחסים, יש לך צד בזה. הרבה מאיתנו אוהבים ליפול למנטליות של היא הייתה לא בסדר, היא אשמה, היא ככה, היא ככה, אבל בפועל, איך שלא נסתכל על זה, גם אם היא הייתה לא בסדר, גם לך יש צד בזה, אוקיי? כי זה יכול להיות או שהיא הייתה לא בסדר או לא התאימה, ואתה יכולת להבין את זה הרבה קודם, ובית, יכול להיות שאתה עשית דברים מסוימים שגרמו למערכת יחסים לאט לאט להיגמר, אוקיי? או להיות לא טובה. ולכן זה מאוד מאוד חשוב שנפיק לקחים. מהניסיון שלי בדרך כלל מה שקורה זה א', שלשני הצדדים באמת יש כוונות טובות. הם מאוד רוצים שזה יעבוד והם רוצים לעשות טוב לצד השני. אבל בגלל שאתה כגבר לא תמיד מבין פסיכולוגיה נשית, והיא כאישה לא תמיד מבינה פסיכולוגיה גברית, אז אתם רוצים לעשות טוב אחד לשנייה, אבל בסוף מסיימים בזה שאתם פוגעים אחד בשנייה, אוקיי? וזה מה שקורה לאורך זמן. ודבר שני שקורה זה שהרבה גברים שוכחים שמה שהכניס אותם למערכת יחסים, מה שהכניס אותם לחדר, אני קורא לזה, זה מה שמשאיר אותם במערכת יחסים, מה שמשאיר אותם בחדר. תחשוב על זה. היא נכנסה איתך למערכת יחסים כי ידעת לעניין אותה, ידעת לסקרן אותה, ידעת לפרטט, ידעת לגרום לה לרגשות, ופתאום לאט לאט איפשהו זה נעלם, וזה מה שגורם למערכות יחסים קצת לדוח ובסוף להיגמר. אז זה מאוד מאוד חשוב להפיק את הלקחים הנכונים, והנה כמה שאלות שאתה יכול לשאול אותך, לשאול את עצמך. אז שאלה ראשונה, באיזה שלב המערכת יחסים בעצם התחילה להשתבש? עכשיו רמז זה לא השלב שהדברים הרעים התחילו לקרות, זה קצת קודם, אוקיי? זה קרה קודם, זה התחיל קודם, לא לגמרי שמת לב לזה, וכששמים לב לזה זה כבר הרבה יותר מדי מאוחר. אז מה היה השלב שבו הדברים התחילו לקרות? שאלה שנייה, מה הסיפור שהיא מספרת לעצמה? מה הסיפור שהיא מספרת לחברות שלה על המערכת יחסים? מה הצד שלה בכל הסיפור הזה? אוקיי? כי אתה רואה את הצד שלך, אבל תיכנס לראש שלה ותנסה לחשוב מה היא מספרת לעצמה, איך היא מנתחת את הסיטואציה, אוקיי? שלוש, מה יכולת לעשות אחרת? אוקיי? מה יכולת לעשות אחרת? האם עם הידע שיש לך היום, האם היית יכול לשנות דברים? האם היית עושה דברים אחרת? יכול להיות שאתה עדיין לא בנקודה שאתה לגמרי מבין את הטעויות שעשית, או מה עשית לא נכון, כי אתה עדיין אין לך את הכישורים או את המודעות הזאת, הפסיכולוגיה הנשית, ואתה לא תמיד יודע גם מה לשנות, אוקיי? ואם זה העניין, אתה כמובן יכול לצרף לקבוצת הפייסבוק שלנו, לעלות פוסט אנונימי, לשאול, ואנחנו נענה לך בחינם, כן? זאת הקבוצה הכי גדולה בישראל, אז תרגיש חופשי להצטרף. אז מה היית עושה אחרת? והשאלה הרביעית זה בעצם, האם מלכתחילה ידעת שהיא לא מתאימה, אבל ניסית להדביק חתיכת פאזל לא נכונה, כי לא הייתה לך אפשרות אחרת, ואמרת, טוב, אולי זה יעבוד, אולי זה יסתדר, למרות שעמוק עמוק בפנים ידעת שזה לא, אוקיי? אז תשאל את עצמך טוב טוב את השאלה הזאת. עכשיו אני רוצה לענות על אמונה מקבילה שיש לה הרבה גברים בנושא, וזה בעצם שהם חושבים שהם הפסידו את האחת. כואב להם אחרי המערכת יחסים, הם עצובים, הם שבורי לב, כי הם חושבים שהם פספסו את ההזדמנות האחת הבאמת טובה שניתנה להם. הבחורה היפה, חכמה, אינטליגנט, הם פספסו את זה. הם לא ימצאו עוד מישהי איכותית כמוה, עוד מישהי יפה כמוה, עוד מישהי אינטליגנטית כמוה. אף אחת לא תאהב אותם כמו שהיא אהבה. זה אמונה מגבילה תאורה, אוקיי? תראה, אני בטוח שהבחורה שיצאת הייתה חכמה, הייתה מיוחדת, הייתה שונה. אבל תן לי לספר לך סוד, בעולם של 7 מיליארד, 8 מיליארד בני אדם בעולם, יש תחליף לכל אחד. אני יודע שזה לא סקסי להגיד את זה, אני יודע שזה לא
לא נחמד להגיד את זה, אבל עם כמה שהיא מיוחדת, תמיד יהיו עוד. אין רק רמטכ"ל אחד שיכול להנהיג את הצבא. אין רק ראש ממשלה אחד שבלעדיו המדינה קורסת, אוקיי? לאורך ההיסטוריה, רמטכ"לים, ראשי ממשלה התחלפו, ותמיד המדינה הייתה בסדר, פחות או יותר. אותו דבר לגבי בחורות, אוקיי? תמיד יהיו עוד. תמיד תהיה אחת יותר חכמה, תמיד תהיה אחת יותר יפה, תמיד תהיה אחת שתאהב אותך באותה רמה אם לא יותר, אוקיי? אין לנו רק מכסה אחד, בניגוד למה שלימדו אותנו. יש לנו המון מכסים. עכשיו, אני יודע שזה לא כיף לשמוע את זה, אני יודע שאתה חושב שמשהו מיוחד כמו מה שהיה לכם לא יקרה עוד פעם, אבל בוא נהיה כנים פה, תעשה את המתמטיקה הפשוטה, כן? תחשוב על כמות, על כמות הבחורות המטורפת שיש, אוקיי? גם אם תתחיל עם 1,000 בחורות, אתה עדיין לא תכסה 0.001% מהאפשרויות, בסדר? ולכן אומר, תראה, אני מבין שזה כואב, אני מבין שאתה חושב שפספסת עכשיו הזדמנות טובה, ויכול להיות שבאמת פספסת הזדמנות טובה, אבל זאת לא ההזדמנות היחידה. ואם הצלחת להשיג את אותה בחורה, כן, עם פחות ניסיון ממה שיש לך היום, אתה חושב שהיום אתה לא תוכל להשיג יותר טוב? להפך, אנחנו משתפרים עם הזמן, אנחנו לומדים לעשות יותר טוב עם הזמן. עכשיו אני רוצה לדבר איתך על קונספט שאני לא שומע אף אחד מדבר עליו, וזה בעצם על שימור ערך השוק שלך במערכת יחסים. תראה, מה שקורה לרוב כשגבר מסיים מערכת יחסים זה שהוא נמצא באיזושהי עמדת נחיתות. קשה לו לחזור להכיר אחרות, מה שרק מגביר את תחושת העצבות, מגביר את הכאב ומגביר את הגעגוע. היא לעומת זאת, מחר פותח את הטינדר, פותח את האינסטגרם, יוצאת למועדון, שמה עצמה קצת בגדים יפים, ובחורים עומדים בתור כדי להתחיל איתה, כי שימרה את ערך השוק שלה לאורך זמן. תראה, כל מערכת יחסים נגמרת מתישהו, אוקיי? חלקן לוקח להם 70 שנה להיגמר, וחלקן לוקח להם שנה להיגמר או פחות. בסדר, ואתה רוצה להכין את עצמך לזה. אני יודע שזה לא הדבר הכי יפה להגיד, הכי פוליטיקלי קורקט, כן? אבל זה החיים האמיתיים פה ולא סרט של וולט דיסני. גם כשאתה עובד במקום עבודה מסוים, אתה מודע לזה שעם כמה שאתה אוהב את המקום עבודה הזה, יכול להיות שיום אחד ייפרדו דרככם. ואתה כל הזמן משפר את הרזומה שלך. אתה כל הזמן מוסיף סקילס חדשים. וזה אותו דבר לגבי מערכות יחסים. אתה רוצה לשמר את ערך השוק שלך לאורך זמן. עכשיו, אם אתה זוכר, דיברנו קודם על זה שמה שהכניס אותך למערכת יחסים, זה מה ששמר עליך במערכת יחסים. ומה שקורה זה שהרבה אנשים מאבדים את אותם דברים. אז הם מזניחים את הקשרים החברתיים, הם מזניחים את היכולת לפלרטט, להיות מעניין, להיות באמת גבר מושך, ואז הם פוגעים בעצמם פעמיים. א', כי כשהם יוצאים חזרה והם נהיים רווקים, אז הם עוד פעם צריכים להתחיל מאפס או ממינוס 10, וב', זה גם מה שגרם למערכת יחסים אולי להיגמר, כי המשיכה שלה הלכה ופחתה, כי אותם דברים שגרמו לה להימשך מלכתחילה, פתאום לא נמצאים. ואני רוצה לתת לך בתור דוגמה לקוחות שלי, אוקיי? שיצא שבמהלך התהליך נכנסו למערכות יחסים, חלקן של חודש, חודשיים, לפעמים יותר, ואחרי תקופה מסוימת החליטו שזה לא מתאים, אחרי שהם בדקו את זה לעומק, וחתכו. אבל כשהם חתכו, הם לא התחילו מאפס. היה להם כבר פרופיל שעובד מאוד חזק, הם טיפחו את הרשתות החברתיות שלהם, היה להם יכולות שהם פיתחו לאורך זמן של איך להתחיל, מה להגיד, מה לעשות, איך להתנהל בדייטים, ולכן אחרי שהמערכת יחסים נגמרה, לפעמים ימים ולפעמים שבוע, שבועיים אחרי זה הם כבר בדייטים חדשים עם בחורות חדשות, והם אין להם את התחושת נידיות הזאת, כי הם בדייטים חדשים, בחורות מושכות, הם מתנהלים נכון, הדייטים האלה זורמים להם, אז היכולת להמשיך הלאה היא הרבה יותר קלה, כי הם שימרו על ערך השוק שלהם לאורך זמן, ולא רק שהם שימרו, חלקם הגבירו והגדילו את ערך השוק שלהם. כי מערכת יחסים זה בעצם אחלה מקום להפוך להיות גבר יותר מעניין ויותר מושך. עכשיו תראה, הרבה גברים אומרים לי, תראה, אני עצוב, אני פגוע, אני מתגעגע, מה אני עושה עם כל הרגשות האלה? זה בסדר להרגיש ככה. למען האמת זה היה מוזר אם לא היית מרגיש ככה. יחד עם זאת, אתה רוצה לקבל את הרגשות, אתה רוצה להבין שהם נורמליים, אתה רוצה לחבק את הרגשות האלה, אבל אתה רוצה לפעול מהראש. ואתה רוצה להתחיל לקחת פעולות קטנות, אוקיי? שלאט לאט יתחילו להוביל אותך להצלחה חדשה. יתחילו להוציא אותך במקום שבו אתה נמצא היום. כי הגוף שלך ירצה להישאר סטטית, הוא ירצה להישאר במקום שהוא נמצא, אוקיי? הוא ירצה לרחם על עצמו. אבל אתה צריך בכוח, מהראש, לבחור לקחת פעולות קטנות שיובילו אותך להצלחה. עכשיו תראה,
אני קורא לזה אסטרטגיית חזרה לשגרה. גם אחרי מלחמה יש אסטרטגיית חזרה לשגרה. איך חוזרים לשגרה? גם אחרי הקורונה היה אסטרטגיית חזרה לשגרה. איך לאט לאט מחזירים את המשק לשגרה? גם לך צריכה להיות אסטרטגיית חזרה לשגרה. איך אתה חוזר להיות רווק? אוקיי? כי ברגע שאתה תתחיל לצאת עם בחורות חדשות ותתחיל לחוות ויתחילו לקרוא דברים, אתה תרגיש גם אחרת. אוקיי? זה הרבה יותר קשה לא להיות עצוב כשאתה יושב בבית לבד מאשר כשאתה אשכרה חווה דברים טובים. ולכן אתה צריך איזושהי אסטרטגיה, איך אתה חוזר, איך אתה משחזר קשרים, איך אתה יוצא לעוד דייטים, איך אתה בעצם חוזר להיות רווק מבוקש. ואם אתה צריך עזרה בבניית האסטרטגיית חזרה לשגרה הזאת, ואתה רוצה שאני אעזור לך לבנות את האסטרטגיה הזאת, אני רוצה להזמין אותך לשיחה לגמרי בחינם, שיחת בניית אסטרטגיה איתי בזום. בעצם מה שאתה צריך לעשות זה ללחוץ על הלינק למטה, אוקיי? זה יוביל אותך לדף, אתה בוחר בו יום, אתה בוחר בו שעה, ואני או אחד מהנציגים שלי נחזור אליך לשיחה קצרה, שם אנחנו נטו נראה אם ואיך אנחנו יכולים לעזור לך. אז תלחץ על הלינק למטה, תשרן יום, תשרן שעה, ואני רואה אותך בסרטון הבא.